איך קוראים לך? עומר. עומר, בן כמה אתה? אני בן 20. ומתי ראית את ההורים שלך לאחרונה? לפני כמה חודשים טובים. מה זה כמה חודשים? רגע, תענה. ראיתי את ההורים שלי לפני חצי שנה בערך. איפה הם? הם גרים בקנדה. ויכול להיות שהם רואים אותך עכשיו? בשידור חי? ברגע זה הלוואי והם איכשהו מתעוררים ואני מסור להם דש חם. אבל אחותי ראה אותי בסין, שייקה האהובה, מוסח דש חמה והמון געגועים, ואנחנו נתראה בקרוב. מת עלייך. אני גם הבנתי שפעם האחרונה שדיברתי לפני כמה דקות, הם לא ראו, אז אני אנסה שוב. רק רוצה למסור דש ליעל ונמרוד, והמשפחה המאמצת האדירה שלי, משפחת קורן ברגבה. אני מת עליכם, והמשפחה המאמצת הכי טובה שיכולתי לבקש. שיום נעים, יום נהדר וחג שמח. הרואים בחול, הם לא יראו את זה, אבל לא נורא, אני אראה אותם עוד שבוע. ואישי. כמה, לפני איזה 4 חודשים. חמישה חודשים. זה בשביל המשפחה המאמצת כרגע. אז מת עליכם, גייז, וכן, אמא ואבא בחול, אני אתראה עוד כמה ימים. בסדר. שלום. שלום, מה שלומך? ברוך השם. איך קוראים לך? קוראים לי נתן. נתן. נתן כהן מגנוס. רציתי להגיד שלום לאמא שלי. רגע, אמא שלך, עכשיו היא רואה אותך. כמה זמן לא ראית אותה? לא ראיתי אותה 5 חודשים. איפה היא עכשיו? היא עכשיו בקליבלנד, בארצות הברית. מה השעה שם? השעה, הערתי אותה, אבל השעה בשבועות 6 בבוקר. אז הנה, הבמה שלך, נתן, ותגיד לה מה שאתה רוצה, היא רואה אותך והיא שומעת אותך. טוב, אני אעבור לאנגלית. Hi, mom. I know you can see me, so it's good. I'm glad I'm happy. I love you very much. Hope I'll see you soon. Yeah, love you. עכשיו בעברית? עכשיו בעברית, בשביל החבר'ה. השביל ישראל. טוב, שלום אמא. אני יודע שאני לא יכול לראות אותך, אבל לפחות יכולה לראות אותי ומשמח אותי. אני עכשיו... איפה רואה אותך דרך אגב? היא רואה אותי, אני לא יודע בדיוק איפה אני נמצא. באתר של קק"ל. באתר של קק"ל, אנחנו עושים שביל ישראל, כל הפלוגה שלי ביחד, פלחן נחל, כבוד. אני רק רציתי להגיד שאני מתגעגע אלייך, ממש אוהב אותך. למה אתה הכי מתגעגע לאמא? מה אתה הכי מתגעגע? לאוכל של ה... תכלס, למיטה שלי. כן, לאוכל, לחיבוקים החמים, לכל, אני... מקווה שנתראה בקרוב, ואני ממש אוהב אותך, ממש. יופי. להתראות.